טוב חברים, התרשמות ראשונית מנהיגה ביונדאי סטאריה. יש לנו כאן מנוע 2.2 דיזל, אנחנו נמצאים כמו שאתם רואים בדרך הררית של עליות ופיתולים, אז כמובן שזה הזמן הנכון והמתאים להכניס את הרכב למצב ספורט שמקנה בעצם העברת הילוכים יותר איטית, מה שנותן לאוטו נסיעה יותר נינוחה בדרך. בידוד הרעשים של הרכב בתא הנוסעים הוא בוא נגיד שדי טעון שיפור. זה לא רעשי המנוע של הדיזל שחודרים לתא הנוסעים, אלא יותר רעשי הכביש מבחוץ. אז יש מקום לשיפור מבחינת בידוד רעשים. במהירויות נמוכות זה לא מורגש בכלל, תא הנוסעים שקט. רק במהירויות גבוהות יש קצת רעשי כביש ורוח. יש לנו כאן את המוטיב של הפיקסלים שאתם מכירים מהיוניק 5, הוא נמצא גם כאן, ודרך אגב היוניק 6 שהגיע לארץ גם יש לנו את המוטיב הזה של הפיקסלים גם מלפנים וגם מאחור. מעבר לזה, העברת ההילוכים, בגלל שזה גיר אוטומט פלנטרי ולא כפול מצמדים, אז הפעולה היא הרבה יותר נרמה, הרבה יותר חלקה. השידוך הזה של המנוע והגיר מוצלח. עוד רשמים נספר לכם בהמשך.